ברוכים הבאים למוזיאון הפתוח בגן התעשייה תפן. המוזיאון השוכן בגן התעשייה תפן ייחודו בשילוב בין תעשייה ואומנות. הגן הוא אחד מששת גני התעשייה מיסודו של סטף ורטהיימר. תחילת הסיור בגן הפסלים. מימינכם בגן מוצבים כ-100 פסלים ממיטב פסלי ישראל. בגלריה לאומנות מוצגות תערוכות מתחלפות, כשתי תערוכות בשנה. התערוכה הנוכחית, ספרים מלאים חדרים, היא של מולי בן ססון. בתערוכה ניתן לראות פסלים והדפסים המעוררים את שאלת הקשר בין הבית והספר. מוזמנים לשוטט בתערוכה בין שלושת החדרים. בחלל התצוגה הזה מוצגות מכוניות מאוסף פרטי. אם תתבוננו ימינה, תוכלו לראות רכבים שבעבר נראו על כבישי ארץ ישראל. חפשו את הרכב העתיק ביותר באוסף, אוסטין משנת 1934. בטבורו של גן הפסלים מוצב פסלה של אופרה צימבליסטה, ההולכים. כל פסלי הברונזה הן יציקות גוף של חבריה אשר שימשו לה כמודל. במבנה המרכזי של גן התעשייה נמצא את מרכז המבקרים, סדנאות היצירה ומשחקים להנאת המבקרים הצעירים. המוזיאון ליהדות דוברת גרמנית מרכז מורשת היקים על שתי קומותיו מספר את סיפור מורשתם בהדגשת תרומתם של היקים להקמת מדינת ישראל. עיצובו של המוזיאון תואם את התרבות האירופאית. הסתכלו סביבכם וראו מכרים ותיקים מתחומי האומנות, המדע, החינוך והתרבות. בחדרו של האומן הרמן שטרוק מוצגות יצירותיו בפרטי ריהוט מביתו בחיפה. בהמשך, נבקר בצריף האחרון ששרד מהצריפים הראשונים של נהריה. ראשוני מתיישביה היו יקים שהביאו איתם תרבות, סגנון חיים, חפצים שימושיים וספרים. שימו לב לסיר הלילה, לארון הספרים ולמכונת התפירה. בחדר נוסף מוצגת התערוכה המתחלפת ועכשיו לפרסומות, הנותנת ביטוי לתרומתם של הפרסומאים והגרפיקאים היקים בשנותיה הראשונות של מדינת ישראל. הדגש מושם על פרסומם של מוצרי צריכה. מוזמנים להכיר אותנו מקרוב ולהגיע למוזיאון הפתוח גן התעשייה תפן שבו צפויות לכם חוויות והתנסויות שונות.